קניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי הפעם מאמצע חודש אוקטובר ועד סופו. ופה אנחנו מדברות על איך השמיים משפיעים הרי על כולנו, בני ובנות, כל המזלות. אני רוצה קודם כל להגיד תודה לחברה שהייתה איתי 19 שנה. מאז שהתחלתי לעשות את הוידאוים האלה ב-2012, תמיד הייתה איתי פה חברה שלי, ג'ורג'יה. ג'ורג'יה לאורך השנים הייתה לפעמים כוכבת גדולה ממני בסרטונים האלה, והפופולריות שלי גדלה וצמחה בעטייה לא פחות בעקבות הדברים שאני אמרתי ומהאנרגיה שלי. זה הוידאו הראשון שאני עושה בלעדיה. ביום שבת האחרון, לפנות בוקר, היא מתה לי בידיים בגיל 19, בסביבה טובה. ג'ורג'יה מתה עם הדרקונים שלה אחד על השני, עם מרס בעצירה על ונוס מאדים לידתי שלה, עם פלוטו על המעלה של חירון שלה, כבר הרבה זמן. והירח הצטרף לאותו מאדים על ונוס מרס שלה, כאשר היא נפטרה ב3:30 בבוקר. קברתי אותה בטבע. הבית הזה מעולם לא היה ריק, או לפחות החיים שלי מעולם לא היו, הם הרגישו כל כך ריקים. אני רגילה לגרגורים שלה, אני רגילה ליללות שלה, אני רגילה לטפל בה, ואני רגילה שלזה שהיא תמיד פה לטפל בי. גם כשהייתי צריכה לעזוב את הבית, ושאימא שלי לא הבינה אותי כשיצאתי כטרנסית ונתנתקה ממני, היא הייתה פה. גם כשהרגשתי בודדה דרך הקורונה, היא הייתה פה. אז פשוט המון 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 תודה לג'ורג'יה על זה שהיא בחרה את הגלגול הזה לעשות איתי. ועכשיו אל השמיים. אז כמה מילים על עונת הליקויים שאנחנו נכנסים ונכנסות אליה. את הליקויים האלה אפשר כבר להרגיש. כל עונה של ליקויים מתרחשת פעמיים בשנה. היא עונה שבה בעצם מתרחשים דברים חשובים, דברים אסטרטגיים, והרבה פעמים גם באופן דרסטי, באופן דרמטי. השינויים האלה הם שינויים חשובים, בין אם הם שינויים קשים, בין אם הם שינויים מבורכים וקלים. ובהתאם לאיך שהם מדברים עם מפות הלידה שלנו, אנחנו יכולות ויכולים לקבל הבנה יותר טובה לגבי ההרגשה שלהם והמשמעות שלהם האישית בחיים שלנו. הירח החדש שאנחנו מגיעות אליו, לא, בוא תעשה רעש כשאני פה ככה עושה וידאו. הירח החדש שאנחנו מגיעות אליו ב-25 לחודש הוא ליקוי חלקי של השמש שלא ייראה מישראל, והליקוי הבא, שאם אני לא טועה, הוא בתשיעי לחודש, בתשיעי לנובמבר, הוא ליקוי מלא של הירח, והוא כן יורגש בישראל, והוא הרבה יותר משמעותי לנו, ואנחנו נדבר על זה יותר בפעם הבאה. החודש במרכזו, באמצע החודש, אנחנו חווים, בשבוע של עד ה-20 לחודש, אנחנו חווים אנרגיה שיכולה להיות באמת אנרגיה קורבנית קצת, אנרגיה שאנחנו לא מספיק חזקים כדי להתמודד עם האוקיינוס הזה מסביב, שאנחנו רק טיפות בים, וזה יכול להוביל אותנו חס וחלילה להתנהגויות שהן לא כל כך בריאות וחיוביות לנו, כמו שימוש בחומרים, או קניות אובססיביות, או אכילה רגשית, או מיניות לא מבוקרת, כל אחת והמחלות שלה, או הנטיות שלה. וצריך לשים לב לזה, וצריך גם לשחרר ולהבין, ולהיכנע לרוח, ולהיכנע עולם ולדרכיו, למחזוריות של הטבע ושל הזמן, של החיים והמוות, ההתחלה והסוף, ולהבין שהם חלק מאותו דבר, שאין אחד בלי השני. ולקבל, פשוט לקבל, לקבל, לקבל. ולכן זה זמן מדהים להתחבר לרוח, זמן מדהים להתחבר ליצירה ולאמנות, ולנתב את האנרגיות האלה לשם. מצד שני, מרקורי, כוכב התקשורת, עומד במולות לחירון הפצוע המרפא ב-19 לחודש. זה זמן שאנחנו כולנו רגישים ורגישות יותר, שהתקשורת בינינו אמורה להתרכז בתקשורת מרפא לא פוגנית, בתקשורת רגישה לא אלימה. וזה לא תמיד כך כמובן, אבל כיוון שאנחנו פה מקשיבות לכוכבים,
אז יש לנו את היכולת להתרכז בדברים האלה ולקחת אותם אל הצד הגבוה והמרפא, אל הצד המבין את הרגישות האינהרנטית שכבושה בתוך כל אחת ואחד מאיתנו, שעלולה לצוף עכשיו. עם זאת, גם המרובע בן שבתאי שמתחיל לנוע קדימה אל אורנוס עדיין פה, ומלווה אותנו עם תחושה כזאת שהשיטה והחוקים כבר לא תואמים את המציאות, שיש צורך בשינוי עמוק במערכת של השלטון, במערכת של המנהיגות, במערכת של הכלכלה, במערכת של הזכויות שלנו, העם, אל מול השולט. כל העניין הזה עתיד מאוד להשתנות בשנים הקרובות, ואנחנו בתחילתו של שינוי. והמרובע הזה הוא הכוח שדוחס את הלבה, אם תרצו, עד שהיא תתפרץ בצורה של מחאות חברתיות, בצורה של חס וחלילה חס שלום מלחמות, אבל שינויים גיאופוליטיים לא רק פה אלא בעולם בכלל. מה שנותן לנו כוח בזמן הזה זה שגם השמש וגם ונוס עומדות במשולש אל אותו מאדים שעומד במקום, וזה נותן לנו את ההבנה שגם בתוכנו ודרך האמונה באור ובאהבה יש יכולת להתגבר על האתגרים האלה, להוביל דרך עבור אחרים ואחרות. וונוס אומרת, א', תשתמשו בגוף שלכם, תעזרו כוח דרך חברה טובה, אנשים שאתם אוהבים, תמיכה מאחרות ואחרים, וכמובן שהייה משותפת, וסליחה, אפילו חגיגות משותפות, לא הדוניסטיות ולא ניהליסטיות, אבל לחגוג את החיים עם אוכל טוב ושתייה טובה וחברה טובה. זה משהו שיכול לתת מאוד כוח להתגבר על הזמן והתקופה הזו. ונוס תעמוד במרובע אל פלוטו ב-19 לחודש, וזה זמן של שינויים, וגם השמש כמובן במרובע לפלוטו. הם בצמידות כרגע, זה זמן מאוד מיוחד לכוכב הזה. ונוס הופכת עכשיו את מסלולה, כפי שאמרנו בווידאים הקודמים, ומגיעה אל נקודת הכוכב שלה, מה שנקרא, מי שרוצה לדעת על זה יותר בווידאו הקודם. הם שניהם במרובע לפלוטו, ולכן השינויים הם גדולים, גם בתוכנו, גם באיך שאנחנו עושות דברים, איך שאנחנו מגשימים דברים בעולמנו, וגם עם מערכות יחסים עם בני אדם אחרים, והמערכת יחסים שלנו עם עצמנו ועם כסף ועם ערך עצמי. מלבד זאת, אנחנו מגיעות אל ירח חדש מאוד עוצמתי במעלה השנייה של עקרב, עם ונוס צמודה שם. ירח שבעצם קורא לכולנו לעשות שינויים עמוקים, להבין את עצמנו הרבה יותר טוב מפעם, בכל הקשור לערך העצמי שלנו, למערכות היחסים שלנו, לשותפויות האינטימיות שלנו, למאבים הכמוסים שלנו. בעצם לקחת את הרצונות שלנו ולהבין מה עומד מאחוריהם, מה עומד מאחורי החשקים והרצונות האלה, למה הם עולים בכלל, והאם מה שעומד מאחוריהם הוא לגיטימי. והתשובה היא ודאי שהוא לגיטימי וצריך לתת לו מקום, רק הביטוי אולי יכול להיות טיפה יותר גבוה. בשמיים לכל אורך החודש האחרון וגם עד סופו יש משולש אוויר גדול שדיברנו עליו גם בסרטונים האחרונים. עכשיו מרקורי שהולך קדימה גם מצטרף לאותו משולש אוויר בין מרקורי, השמש, הירח, ונוס, לבין שבתאי, לבין מאדים. משולש האוויר הזה עוזר לנו להבין דברים, הוא מפיל הסימונים, הוא גורם לנו לראות קדימה טוב יותר ולהבין את הדברים בבהירות, למצוא את הנתיב החדש בתוך הג'ונגל הזה שאנחנו מפלסות בו דרך, בתוך העולם החדש הזה, העידן החדש הזה שכולנו הצטרפנו אליו, ושהמהירות שלו, קצב השינויים שבו, הם לא קצב השינויים שהיינו רגילים אליהם בעידן הקודם, עידן הדגים. לקראת סוף החודש, ב-22 לחודש, קודם כל, מרקו יעמוד במשולש של שבתאי באופן מדויק. זמן מצוין לחתום על חוזים, זמן מצוין לתכנן דברים, זמן לעשות החלטות שקולות,
ארוכות טווח ואסטרטגיות, וב-27 לחודש מרקורי במשולש למאדים ובמרובה לפלוטו, זמן של התקדמות, זמן של צעדים גדולים, בוא לא נעשה אותם דרסטי מדי או דרמטיים מדי. דווקא בגלל שאתם עכשיו שומעים ושומעות שזה קורה בסוף החודש, זה הזמן להתחיל לתכנן מהלכים, להטרים מה שנקרא, לפני שעושים את הדבר עצמו, כדי שבסוף החודש הטרנספורמציה, גם באיך שאנחנו פועלות, גם באיך שאנחנו חושבות, וגם בדרך שלנו באופן כללי בעולם הזה, תוכל לעבור שינוי מטיב. זה מה שרציתי להגיד לכם. אני רוצה להזכיר שיש קורסים שנפתחים בנובמבר, גם בזום, גם פנים אל פנים, גם לקריאות אישיות. ניתן לכל הדברים האלה לפנות אליי, כל הפרטים בסוף הסרטון, בשקופית. תודה שאתם מקשיבות ומקשיבים, תודה שמפיצות ומפיצים, מגיבות ומגיבים, ושומרים על עצמכם בזמן הזה. כאני הפיילר, להתראות.